שלום לכולם, בסרטון הזה אני אציג לכם איך ניתן להתקין ולהשתמש במדפסת וירטואלית לאוטוקאד על מנת ליצור קבצי הדפסה בפורמט PLT. אז בואו נתחיל. קובץ PLT הוא קובץ הדפסה שניתן להפיק דרך אוטוקאד והוא מיועד בעיקר להדפסות גדולות. הקובץ הזה הינו אחד הפורמטים הראשונים שיצאו עבור אוטוקאד. לקובץ הזה יש יתרון וחיסרון עבור העשייה היומיומית שלנו. היתרון הוא שגודל הקבצים שאנחנו מייצרים הינו קטן ביחס לקבצי PDF. שזה בעיקר משמעותי אם אנחנו רוצים להעביר אותם ברשת. והחיסרון הוא שלא ניתן לבדוק אותם או לראות אותם לאחר שהפקנו, אלא אם יש לנו תוכנה ייעודית שיודעת לקרוא קבצי PLT. בכל מקרה, מומלץ שיהיה לנו את האפשרות ליצירת קבצי PLT. בחלון לאות הגיליון, יש לי תוכנית משרד שאני מעוניין להפיק לקובץ PLT. אפשר לראות שאם אני מפעיל את פקודת ההדפסה ונכנס לבחור מדפסת, אין לי מדפסת שיודעת לעשות זאת. עד שיהיה לנו מדפסת כזאת, עלינו להגדיר אחת דרך אוטוקאד. נתחיל בלגשת לתפריט הפייל, ושם נבחר באפשרות של פלוטר מנג'ר. בחלון שייפתח, לנו נוכל לראות את המדפסות המוגדרות לנו באוטוקאד. כדי להגדיר מדפסת חדשה, נקליק דאבל קליק על האפשרות של Add Plotter Wizard. בחלון הבא נקבל הסבר קצר על המערכת, נקליק Next. בחלון הבא נוכל לראות שבחלק השמאלי יש לנו נושאים להגדרה ובחלק ימני אנחנו בוחרים את הפרמטרים הרצויים לנו. בחלון הזה נגדיר שאנו מעוניינים להתקן על המחשב האישי שלנו ונוודא ש-My Computer ונקליק Next. לאחר מכן, בפלוטר מודל, בחלק השמאלי נבחר את שם החברה של המדפסות, אני בוחר באפשרות של Howland Perkard שזה HP ובחלק הימני נבחר בדגם המדפסת הרצויה לנו. אני בוחר בדיזיין ג'ט 750C, C-331, 96A. זאת מדפסת שעדיין גם היום משרתת אותי בצורה טובה. אם יש בעיה במכון העתקות, ניתן גם לברר איתם מה שם הפלוטר שלהם ולבחור בדגם שקיים להם. לאחר שבחרנו נקליק על Next. יקפוץ חלון שמסביר שהמדפסת הזאת קצת ישנה ושיש מדפסות חדשות יותר אם אנחנו מעוניינים. נלחץ על קונטיניו. בחלון הבא אנחנו נשאלים אם אנחנו מעוניינים לייבא קבצי או ואי קווים של רביט, וזה בתנאי שאנחנו עובדים במקביל עם רביט. בכל מקרה נקליק על נקסט. בחלון פורט אנחנו מעוניינים שהדפסה תהיה כקובץ, כי אין לנו באמת מדפסת, אז נסמן את האפשרות של פלוט טו פייל ונקליק על נקסט. בחלון הפלוטר נקבל את שם המדפסת, אם רוצים ניתן לשנות את השם. המלצה לא לשנות, על מנת שנוכל לדעת באיזה מדפסת מדובר, אך עם זאת אני אקליד שזאת מדפסת PLT. נקליק Next. בחלון האחרון נקליק Finish, ונוכל לראות שקובץ המדפסת התווספה לנו לרשימת המדפסות. עכשיו כשנחזור להדפסה, פלוט, נוכל לבחור את המדפסת שעצרנו, ולראות את התצוגה המקדימה, ובסיום לאשר את ההדפסה. ניתן לראות שהאוטוקאט שומר לנו את הקובץ בפורמט PLT. זהו, עד כאן להפעם. האם למדתם משהו חדש? האם יש דברים שהייתם רוצים שאני אזכור אותם? עדכנו אותי בתגובות כאן למטה ותספרו לי מה חשבתם על זה. אם אהבתם, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הלייק. אם אתם מעוניינים לראות עוד סרטונים, תירשמו לערוץ בכפתור הסאבסקרייב יחד עם כפתור הפעמון. כך שתוכלו להיות מעודכנים בכל פעם שיצא סרטון חדש. מקווה שנהניתם. תודה על שצפיתם. נתראה בפעם הבאה. ביי!